היי לכם, איזה כיף שחזרתם אלינו לישראל בידור שואו, התוכנית שעושה שואו גם כשאין הופעות בחוץ. מה זאת אומרת? אנחנו המופע. זה כן, ועוד איך שהתלבשתם בכלל דפקט שואו של הלייב. ככה זה נראה שואו, האמת שאני ממש מתרגשת לקראת מה שהכנו לכם היום בשואו שלנו. רגע לפני שנתחיל, ידעת אן שבשבוע הבא אני מסדרת לנו רעיון בלעדי עם כוכב PPS, יונתן מרגי. ירדן, אבל את חייבת להגיד שזה יקרה רק בתנאי שנגיע ל-99,000 מנויים. נכון. אז חברים, תירשמו עכשיו, תפעילו את הפעמון, ואולי נפנק אתכם בקצת מרגי לנשמה. אז אפשר שנתחיל? יאללה. בואו נתחיל. ירדן, תגידי, תמונה שלי מפעם כבר שלפו, אבל מה איתך, מתאים לך? לא, אין צורך פשוט, למה? פשוט לא. מה זה אין צורך? אני אוהבת אותך והכל, את יודעת את זה, אבל אין דבר כזה שרק אני אחשף פה. חוץ מזה שהיום אנחנו בווייב של סימן עבר בתוכנית הזאת. אבל איך עבר? כוכבי זיגי הגיעו לכאן היום והם לגמרי העתיד. את לא תצליחי להתחמק, חמודה. עורך, שים לנו פה תמונה של ירדן ויזל. אה, טוב, זאת סבבה, הייתי חמודה, אין לי בעיה. תמיד חמודה, כפרה עלייך. אם כבר עבר, קבלו תמונה של לינור מהאח הגדול שמנהלת זוגיות עם רמי ורד שגדול ממנה ב-32 שנים. וואי, תקשיבי, אבל היא מהממת. טוב, אן, חשבתי לעשות את זה כמו בחדשות, ובאמת ככה לשמור את הרע לסוף, אבל אין מנוס, ואני חייבת לספר לך את הידיעה הבאה. די, נו, בבקשה שזה לא מה שאני חושבת, ירדן. כן, כן, אן, זה ממש זה. האחות הקטנה לבית משפחת קוקה, נועם, והחבר שלה נפרדו. כולם נפרדים. טוב, אני מקווה שליאור נחמה אותה מהבידוד, עשתה לה קצת עוגיות, עוגות. טוב, כל זה אחרי שהיא חזרה מדרום אפריקה. חלום. חלום. אנחנו גם נטוס. חייב. ירדן, היית מצטלמת טופלס? זה יכול לקרות דבר כזה? לא נראה. כאילו, אין לדעת. לא נראה לי? אולי. אני מניחה שזה גם מה שכוכבת הישרדות לשעבר ניקולה וורד אמרה רגע לפני הצילום הסרטי הבא. וואו, אימאלה, תקשיבי, הורסת. אם הייתי נראית ככה, גם אני הייתי עושה את זה עכשיו. ממש בזמן שאנחנו מיידעות אתכם, קיבלנו עדכון באוזניה על עוד כוכבת האח הגדול שנחשפה תמונה שלה מהעבר. רגע, שנייה, תני לי להתכונן מנטלית, רגע. יש לנו את זה? כן. אוקיי, אז קבלו את כוכבת האח הגדול, קרין אליה, בתמונת עבר שלה. וואי, יפה. קצת לפני מלכות היופי. וואו, האמת שהיא באמת יפה. טוב, מלכת יופי תמיד הייתה. לגמרי. טוב, אז כמו בכל תוכנית, יש לנו טיפ מסלב, איך להעביר את הסגר, אז קבלו את הטיפ של כוכבת הישרדות וגולדסטריות העונה החדשה, ליטל סמאצ'ה. שלום לכל העוקבים של ישראל בידור. טוב, עכשיו אנחנו בסגר השלישי, ומה אנחנו עושים בו? נכנסים לישראל בידור, צופים, מתעדכנים ונשארים בעניינים. ואחרי זה מוסיפים לי עוקב. ביי. תודה לליטל על הטיפ המהמם. אני, לאן נעלמת? לא הבנתי. טוב, היא בטח הלכה לקבל את כוכבי זיגי. טוב, אתם מעריצים אותם, אתם צורכים שאתם רואים אותם ברחוב, אתם מאוהבים בהם, אל תשנאו אותי, אבל קבלו את כוכבי זיגי. היי. מה שלומכם? מה זה האור הזה? מה זה היופי הזה? אתם נראים כמו כוכבי כמעט מלכים. תודה רבה, אנחנו נגיע כל יום, אנחנו משתדלים. אז רגע, איך זה להיות הכי חמים בביצה כרגע? אתם יודעים שהתוכנית שלכם היא כאילו עכשיו, זה הטירוף. זה מרגש, מאוד. וזה כיף לקחת בסדרה כזאת, כי חלק. אמיתי, פונים אליך, אמיתי או דורי? האמת שהרבה מאוד מתבלבלים, ובכלל קוראים לי עמית או איתי, ו... אבל... או זיגי פשוט. או זיגי, כן, אבל... אני גם באמת מקבל מלא תגובות, אם זה ברחוב, או הרבה מאוד באינסטגרם, ש... כמו דקל וקנין, עכשיו כולם רוצים ברכות. כן, עכשיו זה הפיק. דקל וקנין לחלוטין. כן, כן. אתה מקבל שאלות, כל מיני פניות לגבי המחלה וכל זה, הרי אתה משחק ממש את זה בסדרה. כן. אז באמת הרבה מאוד אנשים עם ויטיליגו גם פונים אליי, הורים של כל מיני ילדים, ורוצים כל מיני טיפים איך להתמודד, איך לקבל את עצמם קצת יותר. משתדל לענות לכולם. דבר ראשון, אני לא חושבת שצריך לקרוא לזה בכלל מחלה. זה לא מחלה, קורונה זה מחלה. נכון, אי אפשר לקרוא לזה... תקשיבו, שראיתי את עמיתי פעם ראשונה, אמרתי לו, יואו, איזה כיף לך. תקשיבו, יש דוגמנית, אני לא זוכרת איך קוראים לה, מושלמת באינסטגרם. אין דברים כאלה, בעיני זה מושלם. מטורפת. כאילו, אני חושבת שזה מייחד אותו. זה חד משמעית. היא לא חולה. היא לא חולה, אבל זה כאילו, זה נקרא כזה, זה נמצא בזה. לא נדבר על זה כמחלה, אבל... יש באמת אנשים שדווקא זה כן מחלה מבחינתם, שזה משהו שהוא לא פשוט להם, והם לא היו רוצים להיות ככה, ושזה גם הגיע להם פתאום באמצע החיים. לי אומנם זה התחיל בגיל מאוד צעיר, אבל באמת, אנשים שקיבלו את זה בגיל קצת יותר מבוגר, כאילו... אפילו בנעורים או משהו כזה, זה לא תמיד פשוט להתמודד עם ברור. זה. ברור.
זה מתנה מבחינתי. אני גם רואה את זה כמתנה. אני גם יש לי מסר בשבילה, אני אגיד לכם, חבר'ה, סתכלו למיטה, תראו איזה חתיך הוא. איזה יפה הוא, ברמות, זה מעלה של החיים. אימאלה, זה הכי מעלה. רגע, זה מיוחד. המיטה? לא, יש לי חברה. אה, כמה זמן? 8 חודשים עוד מעט. ושמה בישראל? עמית. עמית ועמיתי. עמית ועמיתי, כאן גרים בכיף, עמית ועמיתי. שיר, תפקיד משחק ראשון שלך. נכון, וואו. זה התפקיד הראשי הראשון שלי. זה תפקיד ראשי, חד משמעית, מטורף, איך זה מרגיש? ביום שהודיעו לי, אני הייתי אפתית. כל היום לא תקשרתי, לא דיברתי עם אף אחד, לא יודעת מה לעשות. אבל בכל זאת, תפקיד משחק ראשון, ואת משחקת סביב, למשל, שירה לוי ששיחקה בהרבה סדרות, אז איך זה מרגיש באמת? אני ידעתי את הטקסטים של כולם, כאילו גם את של ההורים שלי, אני ידעתי את הטקסטים גם שלהם. איך לומדים לטקסטים, חברים? איך לומדים לטקסטים של סדרה? פשוט קוראים את זה מלא. תנו לי רגע איזה בית כזה של השיר. אושה. אבל רגע, קצת דציבלים, לא רק את האושה. אבל זה השיר. תקשיבי, אני נורא צרודה. הם עושים כמו חול ואין מה לאכול. אבל אני באמת צרודה, את מבינה? אני יכולה לשיר את האושה אם בא לך. שיר, את רוצה לתת לנו איזה בית? את מביכה אותי קצת. אין, מה פתאום? אצלנו לא מובכים. אני לא רואה, אני אומרת לך, אני צרודה. אז תני לי כל בית. אוקיי, תני לה, תני לה, מקסימום אני אצטרף, אם זה לא יצא. כשהתעוררנו, זה הזמן שלנו, התעוררנו, זה הרגע ש... לא בקט לבן! זה הרגע שלנו, מרגיש שהתעוררנו, זה הזמן שלנו. יואו, איזה מהמם. התפקיד הזה הוא גם היה בשבילי משהו מאוד חדש, זה משהו שאף פעם לא עשיתי לשחק כדמות כזאת, היא קצת יותר ביישנית ומופנמת ו... צבעת את השיער לאדום בשביל התפקיד. זה היה ההיילייט של הסדרה האדום של שירה. תודה. איזה תגובות קיבלת על זה? על השיער האדום? אנשים עפו. עפו על זה! זה היה יפה, גם אני אהבתי. אז שירה, אני אומרת, תעשי ככה בחתונה. מי? קים קרדשן? בקרוב. רגע, מי שלא יודע, שירה מעורסת, אז בואו אני... למה שיש אגב גם, את חייבת להראות למצלמה. בסדר, אל תדאגי, לא יהיה לנו מקרה קים קרדשיאן 2, אבל את חייבת להראות למצלמה. טוב, אחרי זה תראי לנו. רגע, אז כל כוכבי זיגי יהיו מוזמנים לחתונה? טוב, אם חשבתם שיהיה לכם פה רק ערמות ברמות, אתם טועים, חברים. למה? הגענו לספה. לא, זה לא ספה, זה ספה מסוג אחר. אתם מכירים את המשחק נבר? אוקיי, אז למי שלא מכיר מה שהולך להיות, אני הולכת להקריא לכם משפטים. אם עשיתם, אתם צריכים לטבול את הראש במים. אף פעם לא פתחתי פרופיל פיקטיבי. אני אבדוק אתכם. מה זאת אומרת? ספרי פרטי ונמקי. יש לנו של כל החברות פרופיל שאנחנו עוקבות בחן, יש לי לבן לא קבע מהפרטים, מה הבעיה? כמו מי למשל. זה כל מי שאומר שלא משקר. לא, אז אני גם מתוודא. זה לא פיקטיבי. אני מחוברת לה, כאילו, סליחה, בן, אני מחוברת לאינסטגרם של אח שלי, ואם אני רוצה להיכנס זה, אז אני נכנסת ממנו. אבל בנות, תקשיבו, בואו, בואו. גם לי יש פרופיל פיקטיבי, ופרופיל פיקטיבי עוקבים אחרי אקסים. לא, חיים. לא. מאמי, אין לי אקסים? מאמי, אין לי אקסים. רגע, אז ואת לא עוקבת אחרי אקס? לא, בפרופיל אפקטיבי לא. שירה? שבת. שירה? שבת. טוב, אף פעם לא כתבתי על עצמי טוקבק מזויף. אז אף אחד לא כתב? טוב, רגע, אם כבר טוקבק עם הסכינן, יש איזה טוקבק שזכור לכם כזה משהו מעליב שהולך איתכם? אני יכולה להגיד שהיה לא מזמן, ממש לא מזמן, בפסטיגל שרנו את הילדים של העתיד, והמון המון ילדים, וואו, ממש כאילו קיללו, ואמרו, כאילו, קראו לזיגי זיבי וכל מיני דברים כאלה, שכאילו, אנחנו דווקא עשינו להם כבוד, כאילו, שרנו שיר שלהם, וחבל לנו, כי... כי בסך הכל באתם לעשות טוב ולהעביר סגר נעים וקורונה נעימה. טוב, בסדר, בוא נעבור לדבר הבא. אף פעם לא בגדתי. לא היה ולא נברא. אנחנו ילדים טובים. פעם חשקתם במישהו בזמן שהייתם במערכת יחסים, זה גם בגידה אגב. צודקת. נכון. לא היה, לא קרה? אין. אף פעם לא, שימו לב, קניתי עוקבים.
לכל העוקבים שלי ארץ ישראל. השבוע הראיתי את זה לחברה. אף פעם לא הרזיתי את עצמי בתוכנת עיצוב תמונות. הרזיתי את עצמי, שיניתי, פוטושופ. אני... אם מחקתי משהו מאחוריי... זה נחשב. די, אבל אין סיכוי שלא עשיתם פוטושופ. אני גם הצבתי, אוקיי, ביי. קדימה, נו, בבקשה. אבל מי לא? אף פעם לא העליתי תמונה בלי פילטר. כולם, בבקשה, לדחוף את הראש למים. תודה רבה. אף פעם לא שמתי עין על מישהו או מישהי אחר על סט צילומים. מה זאת אומרת? האם על סט צילומים פתאום יצא לכם כזה לראות איזה מישהו ופתאום להימשך אליו? אני לא נמשכת לאנשים מתחום ההגנה. רק לערוץ שלי. נכון, אמת. אף פעם לא קיניתי בחבר או חברה שכתב תפקיד משחק שווה. אין מצב שלא, ואם אתם לא תתבלו את הראש אחרת, תשקרו. אבל הסתכלתם על איזה מישהו שקיבל תפקיד שנבחנתם עליו ולא קיבלתם את התפקיד, זה לא בייס אתכם? תקשיבי, זה כן מבאס. זה לא, את לא מקנה, אבל זה כן מבאס. אבל אחרי זה את רואה את התוצאה על הטלוויזיה ואת אומרת, לא הייתי עושה את זה. זה לא בשבילי. לא, אני מבינה. טוב, תקשיבו, יש לנו כמובן מנצח. כמו בכל משחק יש מנצח, המנצח יזכה בקערה קצת יותר עשירה מהקערה הזאת. אז תודה רבה, תודה, תודה. אמיתי. כל הכבוד! איזה כיף לך! ביצים! ביצים, כן. אולי יש פה גם מלח ופלפל וזה, אתה יודע, בשביל הטעם קצת שיהיה משהו נעים, אבל בסך הכל ביצים. שירה, תוכל לנגב. כן, כן, אני יכולה. בוא נעודד אותו, בוא נספור לו. יאללה, בנות. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, וואו! שיר, ספרי לו שזה עושה טוב למיתרי הכל. זה מצוין, קיבלה. גם לאור הפנים. בבקשה, אמיתי, כך מגבת. אמיתי, שיר ושירה. לא תעזרו לו קצת? בנות, מה אתם אומרות? אולי גם אתם תכניסו. בקטנה. בקטנה השירה. אני חייבת לראות אתכם ככה עם מה זה. לא, ראית אותנו מספיק עם מה הם. תתבלי, בבקשה. רעות אתן. שיר. די, נו. שיר, שיר. שיר, שיר. שיר, שיר. בואי, יאללה, יאללה, קדימה. אני עוזרת. כל הכבוד, זה יפרוד את התפקיד. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. וואי! אני הייתי חייבת לראות איזה מצטערת. אני הייתי חייבת. טוב, חברים, תודה רבה שהייתם איתנו. אתם, חברים, תכתבו לנו בתגובות מי לדעתכם שיקר ואיפה. ואם אתם רוצים לדעת מי האורחים הבאים בתוכנית הבאה של ישראל בידור, כמובן שזה מופיע בסטורי שלנו ביוטיוב. ואל תשכחו ללחוץ על הפעמון ולהירשם כמנויים, וככה תוכלו לצפות בכל הפרקים שלנו. יאללה, אוהבים אתכם. תודה רבה. ביי.